זו מסילה שיקומית, ספיד פלוט של חברת AT. אני נקשרתי מאוד בארסל, וכאן יש לנו מנואלה שמפחיתה את משקל הגוף כך שללא מאמץ אורי יוכל להרים אותי למצב עמידה. ותמשיך. זו סבירה שאי אפשר גם לה. הרצועה מחזיקה אותי במנח הזה, אני לא נופל, והיא מחזיקה אותי עד מצב עמידה. ברגע שאני מזדקף, אנחנו יכולים להבט את הרצועה קצת יותר, ואנחנו עכשיו רוצים לסייע לי לעלות את המדרגה. תרים אותי עוד יותר גבוה. אני אלך ידיים על המסלה. נכון? תגיד את זה. אני מניח את הידיים, מחזיק את עצמי, ו... במצב הזה אני כמעט תלוי, אם אני מנסה ליפול אני מתנדנד, אוקיי? אני כמעט תלוי, עכשיו אני צריך שהרצועה תמשוך אותי קדימה. תמשוך עוד קצת קדימה, וזה מוביל אותי קדימה. זהו. בשלב הזה אנחנו יכולים להפעיל את המסילה. אנחנו נתחבר קודם ל... חוט הביטחון, זה מושך מגנט במקרה של נפילה וגורם לעצירה. אנחנו גם נכוון את החוט הזה באורך המתאים כדי שהוא באמת יתפקד ברגע שאני אתחיל ליפול. אוקיי, תגיד, אנחנו נכוון את זה פה. נכוון אותו, נכוון אותו להרסל עצמו. עכשיו, בוא נתקדם, נכון. חוט המפיחה, עשיתי את זה קצר מדי.